ערב טוב ושלום רב לכם. הדי הפיצוץ שחיסל את האב רפיק חרירי פירקו היום את ממשלתו של הבן. סעד חרירי היה בפגישה עם אובמה כששרי חיזבאללה התפטרו מממשלתו. זה כמובן קשור למסקנות הדוח על הרצח שמתקרבות, כפי שנדווח, יובל קינג. הפתיל של המשבר החדש בלבנון הוצת כבר אמש, לאחר ששרי האופוזיציה בראשות חיזבאללה לא קיבלו תשובה הולמת לדרישותיהם מהנשיא מישל סלימן. היום אחר הצהריים הגיעה הבשורה. يتقدم الوزراء المجتمعون باستقالتهم من هذه الحكومه آملين فخامه رئيس الجمهوريه الاسراع في اتخاذ الاجراءات المطلوبه لقيام حكومه جديده. התפטרות המונית זו של 11 שרים מפילה בין רגע את ממשלת לבנון. הרקע למהלך בהחלטה המתקרבת של בית הדין הבינלאומי הצפוי להאשים את חיזבאללה במעורבות ברצח ראש ממשלת לבנון רפיק חרירי. הכל תלו תקוות ביוזמה המשותפת של סעודיה וסוריה, שהייתה אמורה לגשר על הפערים בין מחנה חיזבאללה למחנהו של סעד חרירי. כעת ברור כי היוזמה קרסה ומחליפות אותה האשמות הדדיות. هذا المسعى وصل الى طريق مسدود بسبب الضغوطات الامريكيه وبسبب عدم قدره الفريق الاخر على تجاوز هذه الضغوطات. تفكروا اذا بيطرحوا رئيس حكومه غير سعد الحريري ما يفكروا فيها. مجرد التفكير بالامر مجرد طرحه بيكونوا عم بيعملوا سوء كثير كبير للبلد ولحاله. קריסת הממשלה מעוררת חששות גם בקרב מנהיגי האזור, שכן בהיעדר הסכמה, לבנון עלולה להיגרר למלחמת אזרחים. الى صراع فسيكون الخطر شامل لمنطقه الشرق الاوسط. והאיש העומד במרכז הפרשה, ראש ממשלת לבנון סעד חרירי, קוטע הערב את ביקורו בוושינגטון וממהר לצרפת להתייעצות עם סרקוזי בדרכו בחזרה לביירות. ראש ממשלת האחדות של לבנון חוזר אליה כראש ממשלת מעבר עם משבר פוליטי שאיש אינו יודע לאן יתפתח.